سلام يا مهدين تدكين. اليوم بروح الشيخ نحن نلمان الكل عطيات تقولين الكل عطيات هتدخشون كل عطيات عطيات شبهات اختفاها تورا كدوشا كل تورا تورا كدوشا شاكدوش بارقو نتاننو وردنو من الشمائي تورا كدوشا اس يوفي اني بخشيش كلام תקשיבו למורי, תסתכלו על האות, המורי ייתן לכם פרס. ילדים צדיקים, האות הראשונה, אות שקוראים לה אלף. אתם רואים? אלף. אני עכשיו רוצה לשמוע אתכם. אלף. עוד פעם? אלף. אלף. אתם רואים? אלף. אות אלף. יופי אברהם. עוד אלה, ואתם רואים את הרגל שלה? היא הולכת, הנה אלה הולכת. וגם היא מרימה את היד. אלה, אני האות הראשונה. למה היא מרימה את היד? אני האות הראשונה. וכל האותיות באות אחריה. הנה, אלה, כולם. אלה. עוד פעם. אלה. יפה מאוד. האות השנייה, האות, אתם רואים את האות הזאת? זה אות, אתם רואים? זה אות שקוראים לה, מי יודע קוראים לאות הזאת? ב' אות ב', נכון, האות ב'. ב', אתם רואים בב', לעשות בב'. ב'. ב'. אות, השפתיים. ב'. נכון, עם אברהם הצדיק. ב'. לאות ב', אתם רואים? יש לה, לאות ב', עין. יש לה זנב קטן, אתם רואים? קוראים לה ב', כולם? ב'. יפה מאוד, אני רוצה לשמוע את אברהם. יופי, עוד ב', עוד ב', אתם רואים? יש לה זנב קטן, הנה עוד ב' גדולה, ועוד ב'. קטנה. יפה מאוד, כל הכבוד. עכשיו, האות הזאת. מי יודע איך קוראים לה? ג'ימן! קוראים לה עוד הזאת ג'ימן, יפה מאוד. אתם רואים? העוד הזאת יש לה רגל. אתם רואים, היא הולכת, היא עושה ככה עם הרגל אחורה. הנה יש לה רגל אחורה. אתם רואים? היא עושה ככה ברגל, אחורה. רגל קטנה, אחורה, יש לה עין. קוראים לה ג'ימן. כולם? תסתכל על הפה של המורי. ג'ימן! יפה מאוד, עוד ג'ימל, הנה ג'ימל גדולה, והנה ג'ימל קטנה. יפה מאוד, האות הזאת באה אחרי הג'ימל. מי יודע איך קוראים לה? דול. עוד דול, נכון. האות דול, ילדים, יש לה גג. יש לה גג על הראש. למה יש לה גג? כדי שלא ירד עליה גשם. יש לה גג. קוראים לה עוד דול. דול. מי יכול להגיד? דול. נראה? דול. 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 יפה מאוד. כל הכבוד. דול. האות שבאה, הנה דול גדולה, ודול קטנה. יפה. האות הזאת שהיא באה אחרי הדול, קוראים לה? ה. קוראים לה רק רגע. קוראים לה עוד ה. אתם רואים? היי, יש לה רגל גדולה, ורגל קטנה. יש לה פה פתח קטן. עוד רגל גדולה, ורגל קטנה. ילדים שאומרים את האות ה' צריכים להוציא אוויר מהפה. ה'. ה'. כולם לעשות ככה ביד. ה'. יפה מאוד, עוד פעם. ה'. ה'. עוד ה' גדולה. ועוד ה... קטנה. קטנה. יפה מאוד, אני שמח. אתם לומדים יפה. האות הזאת שבא אחרי האות ה, קוראים לה... וואו. עוד וואו.
מה יש לבנוש לאוטובור? מי יודע? כן. כובע. יש כובע. יש כיפה. כיפה. לאוטובור יש לה כיפה. אתם רואים? יש כובע. יש כיפה. אתם רואים? שבת. כן, כובע של שבת. אתם רואים? זה כיפה. לאוטובור יש לה כיפה. קוראים לה וואו. וואו. השפתיים. וואו. השפתיים. וואו. וואו. יפה מאוד. וואו גדולה. וואו. קטנה. חברה של הוואו. גם. קוראים לה. עוד. מי יודע? דן. עוד דן, נכון. מה יש לה דן בראש? כובע. כובע. אתם רואים את הכובע? כובעים. אתם רואים? לדן. ילדים. שהדבורה מתחילה לעוף. אני רוצה. הדעות הזאת קוראים לה דן. דן. אתם רואים? יש לה כובע. עוד דן גדולה. עוד דן. דנה. יופי. האות הזאת, חברה של הדן. יא. מי יודע איך קוראים לה? קוראים לה, רואים? הנה, רק רגע. יש לה שתי פאות. שתי פאות. ברור לך שהנה יש שתי פאות. מי יש לו שתי פאות? לי. הנה, אתם רואים? עוד חטא יש לה שתי פאות. קוראים לה, אבל כשילדים שאומרים חטא, חטא מהגרון, אתם רואים? חטא. יפה, כולם נעשו ככה מהגרון. חטא. חטא. לא חטא. יפה מאוד. עוד חטא. שתי פאות. עוד חטא. גדולה. עוד חטא. קטנה. חטא. יפה מאוד. כל הזמן. האות הזאת, שבאה אחרי האות חטא, קוראים לה עוד פה. מי יודע? פה. פה. אברהם תגיד. תגיד כן, אתה יודע. יש לה אב. אתם רואים? יש לה אב. אנחנו צריכים להפיד מדי פעם לקנח לה את האב. נכון? זה לא בריא שיש נזלת באב. נכון? כן, יפה מאוד. אבא שלי אומר לקבל ישר ולהביא המון המון עצים. יפה מאוד. כל הכבוד נחלם. האות הזאת עוד פעם, יש לה אב, קוראים לה פה! כולם? פה! יפה מאוד. פה! גדולה, פה! קטנה. והאות הזאת, האות הקטנה, שילח לה ארוחת בוקר, קוראים לה יוד! יוד! ילדים צדיקים, אוי ואבוי! הילד הלך לשחק בחוץ ובלי כוונה נפל על הברזל וקיבל שריטה קטנה. הוא ניגש למורי, המורי קיבלתי שריטה. הוא היה עצוב. המורי אמר לו, לא נורא, לא נורא, יש לי ארגז תרופות, יש שם יוד, נשים לך יוד וזה יעבור לך. הוא שמח. אז האות הזאת קוראים לה, קוראים לה? יוד. יוד. עוד פעם? יוד. יוד. היא קטנה. מי יודע למה היא קטנה? לאחרי ארוחת בוקר. לאחרי, אתם רואים ילדים? אתם צריכים, אם מביאה לכם ארוחת בוקר, לגמור גם את הרעב וגם? קשה. את הקשה. יוד. יוד קטנה. כן, הנה יוד קטנה ויוד גדולה. האות שבאה אחרי היוד. מי יודע קוראים לה? כף. כף. ילדים, על מה אנחנו שותים את המרק? כף. עם כף, נכון? מי יכול לשתות לבד עם כף? אני. ומי ששותה לבד עם הכף הוא ילד גדול. הנה כף. יכול להקים. גם הגננת, הגננת הוציאה את הילדים לבחוץ והביאה לכל אחד דלי ו... וכף. כדי שהוא ימלא את הדלי עם האור, עם הקו, קו, קו, קפוא פה, קו, קפוא פה,
למה היא נקראת כפופה? אתם רואים את הרגל שלה? הרגל שלה מכופפת. מכופפת, כן. כף, כולם. כף, כפופו. כף, כולם. כף, כפופו. יפה מאוד. ילדים, כן. נצטרך את העוד חף פשוט, היא לא נמצאת פה. ילדים, חף פשוט, היא לא נמצאת פה, הנה היא נמצאת פה, אתם רואים? חף פשוטו היא אימא של הכף כפופו. אימא שלה, זאת כף כפופו, אימא של הכף, חף פשוטו, כולם? חף פשוטו. יפה, מי אמר יפה פה? עוד פעם, חף פשוטו. יפה מאוד, אברהם, אתה אומר יפה, אני אגיד לך פרס יפה מאוד. חף פשוטו, הרגל שלה לא מכופפת, הרגל היא נשמע פשוטה, אתם רואים? רגל, כולם לעשות ככה עם הרגל. היא פשטה את הרגל שלה, אתם רואים? כן. חף פשוטו. ילדים, האות שבאה אחרי החף פשוטו, היא יודעת איך קוראים לה? למה? מה עובדים בלשון שלומדים למה? לה. התינוק לא רצה ללכת לישון. אז אם שלו שרה לו שיר עם הלמד. לה. כולם לשיר. לה. אז יכולים לעוד את זאת? למד. למד גדולה. למד? תנא. למד. עוד פעם? למד. ילדים. באות הזאת שבאה, האות שבאה אחרי הלמד, מי יודע איך קוראים לה? אותה! איך? יפה מאוד! מי? עוד השפתיים. מפתוחו. כולם? מפתוחו. יפה מאוד! עוד פעם אחרונה? מפתוחו. למה קוראים לה מפתוחו? פתוחה. היא פתוחה, אתם רואים את הפתח שלה? אתם רואים? היא חלק חתום ושנתה לתינוק את החלב. ילדים, שמעתם מה שנתנאל אמר? מי פתוחה? הילד נכנס לבית ושכח לסגור את הדלת. החתול נכנס, דילג על השולחן והיה טוב ושתה את החלב ויצא החוצה. ואחר כך אמא אמרה לאברהם, אברהם נתן את החלב לתינוק, אמא, אבל החלב, הכל שרק. מי לקח את החלב? מי יודע, מי לקח את החלב? החתול. החתול. אברהם, פעם הבאה, כשאתה נכנס לבית, צריך לסגור את הדלת. אם תורך את הדלת, אתם רואים? נכנס את זה, אברהם. אתם רואים? או... מסתומו, גדולה.
נשתומו? קנה. האות שבאה אחריה נשתומו? לא נפשוטו. איך קוראים לה? נון כפו בו. נון, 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 כולם לעבור עם הלשון? נון, כפו בו. אתם רואים את הרגל של הקטנה, איך היא כיפפה אותה? הנה, מכופפת את הרגל. נון, כפו פה. ילדים, הנון כפו פה יושבת יפה. אתם רואים איך יושבת ככה? ראיתם? נון, כפו פה, זה האות שיושבת יפה. יפה, הנה, אתם רואים? אברהם רוצה להגיד לכם, הנה הנון כפו פה יושבת ככה. יושבת יפה, יפה. נון כפו פה. הנה נון כפופו גדולה, נון כפופו דנה. ילדים באות הזו שבה, האמא של הנון כפופו, איך קוראים לה? יפה, נון פשוטו. יש נון כפופו, אמא של הנון כפופו, קוראים לה? נון פשוטו. הנון פשוטו, אמא שתשתי בפקל. נון פשוטו, אתם רואים את הרגל שלה? היא פשטה את הרגל. רואים? הרגל שלה בהתחלה הייתה ככה, ואחר כך היא פתחה אותה. אתם רואים? בהתחלה היא הייתה ככה, ואחר כך היא פשטה אותה. זה נון פשוטו. כן, נון פשוטו, גדול. למה? נון פשוטו. דנה, יפה. ואות הזאת? שבה עלה. הנון פשוטו. מי יודע איך קוראים לה? תמור! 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 איזה בטן יש לה? ברוך השם, תמור התפללה על השם, והקדוש ברוך הוא זיכה אותה ונתן לה תינוק. הנה תמור, אתם רואים תמור? אתם רואים את הבטן שלה תמור? עוד פעם, איך קוראים לה? תמור! יש לה בטן, והקדוש ברוך הוא זיכה אותה לבן. בעזרת השם, בשעה טובה ומוצלחת, הקדוש ברוך הוא ייתן לה את ההכרה. כן, סבוך גדולה, סבוך, קטנה שיבטיח. ובדברות הזאת, יש לה שתי כיפות. איך קוראים לה? יש ילד אחד, ראיתי אותו שהוא נוסע על הבימבה. כשהוא נוסע על הבימבה, איך הוא עשה בפה? ילדים, אתם לא רוצים לנסוע על הבימבה? לא, בוא לנסוע. להציג את ההגה כולם. שלמה, תעזיק. רגע, רגע, יש רמזור. איזה רמזור יש? אדום. אדום, אז לא. הנה, עכשיו יש ירוק. לנסוע. אדום. אדום. יש אדום. תרדת מהבימבה, עכשיו נשאיר את יפה. עוד אן. יש לה שתי כיפות. רואים? אן. תגידו אן מהדרום. אן. אן. יפה מאוד. לא אן. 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 יפה מאוד. אן גדולה. אן. אן. ועוד שבאה אחרי האן. בוא נראה רגע. את כל נאות הזאת. יפה מאוד אברהם ילדו. אברהם גם לומד בבית האותיות. לכן שהמורה שואל אותו, איך קוראים לאות הזאת, הוא אומר לי, פה! פה! יפה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו פה! מה אנחנו עושים עם הפה? לומדים תורה, מברכים, שרים שירים לקדוש ברוך הוא, אוכלים דרך הפה. הנה פה! כולם לעשות ככה, פה! כפופו, פה, כפופו, כן. אתם יודעים למה הפה נפלה? יש פה ילד אחד שלא אמר יפה. פה, כולה, פה, כפופו, עוד פעם. פה, כפופו, גדולה. פה, כפופו, קטנה. ילדים צדיקים. כן. עכשיו האות הזאת, אמא של הפה. פשוטו. לא יודע איך אני אמא של הפה. פשוטו. פשוטו, אמא של הפה כפופו, פשוטו, כולם?
יפה מאוד. גם אפילו חשוטו את הרגל שלה בהתחלה הייתה מכופפת, אחר כך היא מתחה את הרגל, היא ישלה את הרגל. אתם רואים איך היא ישלה את הרגל? כן, הנה היא פה. לא מכופפת. אתם רואים? זאת האות פה כפופו, כופפה את הרגל. אמא שלה פשטה את הרגל, תעמידה את הרגל. יפה מאוד. וכל האות שבא אחרי הפה פשוטו, כן, האות ילדים צדיקים, האות פה פשוטו, הנה פה פשוטו, עכשיו אני אוריד את האותיות, אתם רואים? כדי שיהיה מקום לכולם, לא היו רוצים להישאר שם, כן. הנה, איך קוראים לאות הזאת? מה יש לך תג על הגב? תינוק. יש לך תינוק על הגב. אתם רואים את התינוק? איזה תינוק? אתם רואים? התינוק רצה שאימא שלו תיקח אותו על הגב. סעד, סעד. אתם רואים? תגידו בפה. סעד, סעד. סעד כפופו. כולם נגיד? סעד כפופו. עוד פעם? סעד כפופו. סעד, סעד כפופו. יפה מאוד אדם. סעד כפופו, כדו. לאב. לאב? סעד כפופו? קטנה. קטנה. איזה יופי, אתם רואים את התינוק? התינוק, אני אתן לו פרס, הוא לא בוכה. אתם שומעים אותו בוכה? לא. לא, הוא ילד טוב. אתם רואים? הוא תופס על הגב של אמא שלו. סעד כפופו. אמא של הסעד כפופו. איך קוראים לה? מי יודע אמא של הסעד? יפה! סעד? פשוט, או, סעד, פשוט, איך? יפה, אמא של הסעד כפופו, סעד פשוט. סעד כפופו מכופפת את הרגל, סעד פשוט או אמא שלה מותחת את הרגל, מעמידה את הרגל, אתם רואים? סעד פשוט. יופ, האות הזאת. איזה עוד מי יכול לעזור לי ולהגיד איך קוראים לה? גור! בוא נראה, איך? גור! הנה, שמעתם את אברהם? איך אברהם? גור! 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 מנפחים קצת את הפה, מנמלאים את הפה, גור! גור! היה פעם אחת הגננת לקחה את הילדים הקטנים לבן החיות ופתאום היה שם קוף שהיה התנדנד קוף גוף גוף הגוף עומדת על רגל אחד הייתה אברהם תעמוד כמו הגוף על רגל אחד אתם רואים? על רגל אחד כל הכבוד הנה גם ידידיה עומדים על רגל אחד כולם להגיד גוף ופתאום הוא אומר לאבא שלו, אבא, יש עוד על המזוזה, קוראים
שין. האות שמופיעה על כל המזוזות, שין. אני רוצה היום אתם תלכו הבית, תיכנסו הבית, תנסו את המזוז, ותסתכלו אם האות שין נמצאת על המזוזה, נכון? יופי. נדים האות שבאה אחרי האות שין, האות שקוראים לה טוב. יש פה ילד אחד שלא אבל יפה, בשביל זה היא בוכה. אתם רואים, אבל אם אתם תגידו יפה, היא לא תגידו, היא לא תגידו. איך קוראים לה? טוב. טוב. יש לה טוב, מה יש לה טוב? נעל. יש לה נעל, אתם רואים את הנעל שלה? יש לה נעל, נכון. שם יפה. נתנאל, ילד צדיק, הוא רואה שיש לה נעל, והצרכים של הנעל הם פתוחים. הוא לא רוצה שהיא תלך ותיפול. צריך לקשור את זה. עכשיו אני אבקש, אני אבקש מנתנאל, נתנאל תעשה מצווה, תיגש לתור ותקשור לה את הצרכים. פה לפה, תקשור לה את זה. כן, יפה מאוד. יפה מאוד. עכשיו אברהם, אתה תקשור לתור הקטנה. תיגש, כן. יופי, יופי. עכשיו ידידיה, הטוב יצטרך ללכת לישון. היא לא יושנת עם נעליים. אם יש אליי לא אומר שיושנת עם נעליים? לא. אז תפתח את הסרופים. את הטוב הזה, הטוב הזה. יפה מאוד, יפה. כל הגבוהות. עכשיו כל הילדים ידעים על הלב. כן. עכשיו אנחנו נשאיר את כל האותיות במנגינה. מנגינה תימנית, מי יודע מנגינה תימנית? אני. ואנחנו נגיד הקדוש ברוך הוא. אביאני המלך חדורו, נובילו ונתמוך בו. שלמה המלך אמר, אביאני המלך חדורו, מי שרוצה להיכנס לתוך חדרי תורה של הקדוש ברוך הוא ולהנות מסביב השינה, מה הוא צריך לעשות? נוגילה ונשמחה בא. נגילה ונשמחה בא. מה זה בא? כף בית אותיות התורה. כף בית אותיות שבהם נכתבה התורה. ולכן שלמה המלך אומר, מי שלומד את התורה בשמחה, מי שלומד את כל האותיות בשמחה, יזכה בעזרת השם שיכנס לתוך חדרי תורה. אני עכשיו רוצה את כל הילדים שיגידו את כל האותיות בשמחה. ידיים על הלב, מי יכול להגיד את ימנית? להגיד ככה, חזק. מי שרוצה לעשות ככה בידיים, לשמוח, אמור לי מרשם. מוכנים? שכחתי איך שקוראים לאות הזאת. אתה יכול להגיד לי איך קוראים לה? למה? תודה רבה. ידידיה, בוא רגע. למה אני בוכה? אני שכחתי איך שקוראים לאות הזאת. תודה רבה, תודה רבה ידידיה. את כל הכבוד. חלק לא ראית ידידיה. יפה מאוד. כן. אבל בוא לפה. כן.
אני שכחתי איך שקוראים לאות הזאת עם הרגל הקטנה מה... איך? ג'ימה! תודה רבה, תודה רבה.